מצידך שבאת. זה בסדר. לא, אני יודע, זה היה קשה, הילדים, אני יודע. זה בסדר, אתה נשמע את הדחוף. כן. אז מצאתי מישהו. מה? בשביל הילדים. כן, ודאי. מצאנו לך, אמר לך שהכל בסדר. רות אפשר לו, כל עוד תינוקת. לא. אתה לא מתכונן לשבת? כן, כן, כן. ג'ודי, בבית חולים יש לה משמרת לילה, הילדים למעלה. רוברט, אני צריך לדבר איתך, זה חשוב. דבר. כן. אתה נראה קצת לחוץ? משהו לא בסדר? זה אותו עניין בינך לבין אמא אשתי, אה? אני יודע הכל. כן, ככה היא אמרה לי. עזוב, זה לא חשוב. זה נגמר כבר לפני הרבה שנים, לא? זה כן חשוב. למה? חשבתי שאני הולך להשתגע. מתי? הערב, הרגע. חשבתי, אם נתקשר אליך, הייתי חייב להתקשר אליך, לקח לי שעתיים עד שהתקשרתי אליך, ואתה היית עם הילדים, ואני כבר חשבתי שלא נצטרך לדבר, חשבתי שאני הולך להשתגע. רוברט, אני מאוד אסיר תודה לך שבאת. שם אלוהים, ג'רי. דבר. לא יודע, למה היא סיפרה לך? אני לא יודע איך היא יכלה לספר לך, אני פשוט לא מבין. אני יודע שיש לכם, אני פגשתי אותה היום לשתות כוסית, אני לא ראיתי אותה כבר, היא סיפרה שאתם בצרות וכן הלאה. זאת אומרת, מצטער. למה להצטער? למה לא? אני פשוט לא מסוגל להבין איך היא יצא לי נכון, אחרי כל כך הרבה שנים פתאום לספר לך עליה ועליי אתמול בלילה. אתמול בלילה? בלי להתייעץ איתי ואפילו להזהיר אותי, סך הכל, אתה ואני. היא לא סיפרה לי את זה אתמול בלילה. מה זאת אומרת? אני יודע הכל על אתמול בלילה, היא סיפרה לי, אתם הייתם ערים כל הלילה, נכון? נכון. ואז היא סיפרה לך עליה ועליי אתמול בלילה, לא? היא סיפרה לי עליך ועליה לפני 4 שנים. ככה שאתמול בלילה היא לא הייתה צריכה לספר לי. בגלל שהיא ידעה שאני יודע. היא ידעה שאני יודע, בגלל שהיא בעצמה סיפרה לי את זה לפני 4 שנים. חשבתי שאתה יודע. שידעתי מה? שאני יודע את זה כבר שנים. אתה חשבת שאני יודע? היא אמרה שאתה לא יודע, אבל אני לא מאמין לאף מילה שלה. היא סיפרה לך מתי? האמת היא שאני גיליתי את זה לבד. וכשסיפרתי לה שגיליתי את זה, אז היא אישרה את העובדות. מתי? לפני המון זמן אבל אנחנו התראינו לעתים קרובות ב4 שנים האלה, אנחנו אכלנו צהריים ביחד. אבל לא שיחקנו סופוש. אני הייתי החבר הכי טוב שלך. כן, החבר הכי טוב. עזוב, אל תיקח את זה לדבר. למה היא לא סיפרה לי? תראה, אני זה לא היא. למה אתה לא סיפרת? חשבתי שאתה יודע. אבל אתה לא ידעת בטוח, נכון? אתה לא ידעת. לא, לא הייתי בטוח. אז למה לא סיפרת? אספר לך מה. שידעת, יא בן זונה! אתה, אל תקרא לי בן זונה. טוב, מה אנחנו עושים עכשיו? אתה ואני? שום דבר. אחרי הניסויים שלי כבר הסתיימו. נשארו עוד איזה כמה פרטים טכניים קטנים. אתה יודע, בעיקר עם הילדים. אתה לא חשבת, לא עלה בדעתך, זאת אומרת, לספר לאשתי? לספר מה לאשתך? עליך ועל אמא? חשבתי שהיא יודעת.
לא, לא סיפרתי לה עליך ועליהם. אתה לא מבין, ג'רי. אתה לא מבין שאני לא שם זין על כל המקרה הזה. נכון שנתתי לה כמה מכות, אבל לא בגלל איזה עיקרון או בגלל איזה מוסר. פשוט בא לי להעיף לה כמה סתירות טובות. אתה יודע, אותו דחף קדמוני. אבל אתה בדקת בה כל השנים האלה, לא? כן. והיא לא ידעה שום דבר מזה, אה? לא. אני לא ידעתי. אתה לא ידעת שום דבר על כלום. לא. אז זה כן ידעת. אני כן ידעתי. אני חייתי איתה. כל אחרי צהריים. אחרי צהריים לפעמים ארוכים מאוד, אתה יודע. 7 שנים. 7 שנים, כל אחרי צהריים, אתה ידעת הכל. ואני לא ידעתי שום דבר. אני מקווה שהיא טיפלה בך יפה באותם 7 שנים. גם חיברנו זה את זה. כן, פעם חיברנו את זה. פגשתי את קייסי הבוקר. יש לו רומן עם אמא עכשיו. כבר שנים שאני לא משחק איתו סקווש. פעם הרבצנו משחקים מגרים בקייסי. הוא עלה למשקל. כן, נראה כך. הוא בירידה. נכון, אתה חושב כך? אתה לא? באיזה מובן? העבודה שלו, הספרים שלו. הספרים שלו, העבודה שלו, האומנות שלו, כן, כן, הוא בן סיגר רציני. אבל נמכר טוב. נמכר טוב, נמכר מצוין. טוב מאוד בשבילך ובשבילי. מישהו סיפר לי, אני חושב שזה היה מישהו מיחסי ציבור, שקייסי נסע ליורק לחנות ספרים גדולה לחתום על הספר החדש שלו. הוא נסע עם ברברה ספרינג. אתה יודע, היה שם תור ארוך של אנשים שעבדו שעות כדי שקייסי יחתום להם על הספר החדש שלו. רק איזה זקנה עם כלב עמדו בתור אצל ברברה. אני דווקא חושב שברברה היה יותר טובה, לא? כן, כן, כן. העיקר אנחנו מרוויחים יפה מאוד על קייסי הזה. יפה מאוד. קראת איזה ספר טוב לאחרונה? האמת, אני קורא עכשיו את יץ. כן, כן, יץ. אתה קראת את יץ בטורצ'לו פעם. בתור שלו? לא זוכר, אה? לפני שנים. הפלגת לטורצ'לו. עם הזריחה. לבד. וקראת לך את יץ. אני רואה שסיפרתי לך את זה. אז מה אתה עושה הקיץ עם המשפחה? לאן אתה נוסע? לאגני?